כן, חברים, אני מקווה בסדר, אני מקווה ששומעים. אני לא יודע מה הייתה התקלה, פתאום הפסיק לי האינטרנט, אז נקווה שהכל בסדר. בכל אופן, אז מידת הביטחון בריבונו של עולם היא הנושא המרכזי של הפרשה שלנו, והקדוש ברוך הוא מבטיח ומצווה את ברכתו. בעל אור החיים הקדוש, בפרק כ"ה, פסוק כ"ה, מספר לנו על כי ימוך אחיך. הוא כותב דבר חריף ביותר. האור החיים הקדוש ידוע באהבתו הענקית לארץ ישראל. יש לו אהבה לתורה ואהבה לארץ ישראל, משהו באמת לא מוסבר. ושם הוא כותב שלמה אלה שיושבים בחוץ לארץ לא מחליטים לעזוב את הדברים, לקחת את הציוד ולעלות לארץ. ואז הוא אומר שהבעיה תלויה בגדולי ישראל שנמצאים בחוץ לארץ, שהם לא נותנים את האוקיי לעלות. והסיומת של הפירוש שלו שם, הוא כותב שם, ועל זה עתידים ליתן את הדין אדוני הארץ גדולי ישראל, ומהם יבקש השם עלבון הבית העלוב. כל כך עצוב לשמוע, אבל יש מין רשת כזאת שנלכדים בה אנשים גדולים. זה כל כך מצער שאנחנו מצפים מהרבנים להיות הראשונים לכל עשייה. והגאון מווילנה כותב בספר כל התור שלו, ככה התלמידים מביאים בשמו, שהוא אומר לעתיד לבוא, הרשת של הסטרא אחרא תתפוס דווקא את התלמידי חכמים. דווקא מאלה שאנחנו מצפים להיות פקוחי עיניים ולהבין, לארץ ישראל לא עושים חשבונות. זה מצווה שהשם מצווה, אתה מוסר את הנפש על זה, כמו כל מצווה שמוסרים עליה את הנפש. הרי זה אנשים שדבקים בהשם, אנשים עובדי השם, רציניים. מה קורה פתאום שהם רדומים שם בחוץ לארץ ולא רוצים לעלות? אבל זה כנראה לא פעם ראשונה בהיסטוריה. פגשנו את זה בחטא המרגלים, פגשנו את זה עם קורח ועדתו, שהיו אנשים חכמים מאוד, שאין לנו מחלוקת לגבי גדלותם, אבל ברגע שמגיע עניין הכבוד ו... ועניינים גדולים, לפעמים יש עיוורון דווקא אצל עבדי השם, כמו שכתוב שם בנביא, מי עיוור כי אם עבדי. דווקא עבד השם יוצא עיוור. ועיוור אנחנו מצפים שיפקח את עיניו ויגיד, הלו, מה השם מצווה? כמו נעשה ונשמע בהר סיני. יש נעשה ונשמע אה, על עוד כמה מצוות בתורה. המצווה הראשונה שנצטווה אברהם אבינו, זה לא היה להניח תפילין ולא לשמור שבת, זה היה לך לך. הוא מסר על זה את הנפש, והוא לא יודע לאן הוא הולך, בלי שום חשבון. לך לך, לאן? אל הארץ. נו, איזה ארץ? אשר אראך. איפה אני אראה לך? בווייז, תתחיל לנסוע, בעזרת השם ניפגש. ואברהם אבינו ברוח הקודש מזהה, זה לא, זה לא, זה לא, כן, זה הגיע הזמן. זה כאן. ראה עובדי אדמה, ראה חבר'ה שהציציות מתבדרות להם ברוח, ועובדי אדמה, ראה חיבור בין חומר לרוח, הבין, פה, הגעתי אל המקום הנכון. וצריכים להתעשת, בעזרת השם, להתעשת מהעניין הנורא הזה, שיהודי מוצא בגלות מנוחה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא לאט לאט מביא אותנו הביתה, ומי שמסתכל בעין פקוחה על תהליכים, יש עוד פעם בעיה באינטרנט, כבוד הרב. אתם מבינים, כשהכוחות שלנו חוזרים הביתה, אז הכוחות נגאלים, הארץ נגאלת. נגאלת, הגאולה קורית מול עינינו ומתבססת מיום ליום, כי הכוחות הנורמליים חוזרים הביתה. והבעיות שאנחנו רואים זה דאגתה של התקשורת, לציין את הנפרד ואת המשובש, ולא את העמוק. גלי צה"ל משדרים מהשטחיות, מהשטח, לא מהעומק. אנחנו צריכים פנימה, פנימה, כמו רבי שמעון. מי ששומע את מה שיש בפנים, מתחת לאדם. איך כתוב? הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. כי קולך ערב ומראייך נווה. הראיני את מראייך זה רבי מאיר. השמיעיני את קולך זה רבי שמעון. כי קולך, מה ששומעים, ערב, ומראייך, מה שרואים, נווה.
אבל בשביל זה צריך מה שבתחילת הפסוק מופיע בסתר המדרגה. סתר, תורת הנסתר, תורת האמונה, הפנימיות. ובשביל זה צריך מדרגה, מה לעשות? לא כולם זכו להאיר את האור הזה של התורה ולהריח ולראות את האור הפנימי הזה של התורה. הרב קוק היה אחד מהפרוז'קטורים הגדולים של דורנו, שכל מה שכתוב בספריו, ככה הוא כותב, לרב צבי יהודה, הבן שלו באיגרת, לא תמצא בכל דבריי דבר אחד שלא לקוח מתורת האריזה. אין דבר שהוא לא פנימי שם. כל תורת הרב קוק זו תורה פנימית עמוקה ביותר. אולי לאור זה נסביר משל שמביא רבי שמעון, הוא מביא סיפור כזה מיוחד, בספר הזוהר בפרשת תרומה, שם הוא מביא סיפור על אה, אדם עשיר ונכבד שהיה בבית הכנסת, ופתאום ראה איזה בחור צעיר שקופץ מהגג על הפתח של בית הכנסת. והוא היה בהלם מהקפיצה הזאת. אמר לו, למה קפצת? הוא אמר לו, מיהרתי. אמר לו, נו, ואם אתה ממהר, אי אפשר לרדת מהר במדרגות של בית הכנסת מהעלייה למטה? למה קפצת? הוא אומר, אם הייתי יורד מאחורה במדרגות, הייתי מפספס את האמנים של הקדיש, ולכן קפצתי. הוא אמר לו, מה? עוד לא ראיתי מסירות כזאת. אני רוצה שאתה תהיה החתן שלי. אמר לו, אני מסכים. לא שאל אותו על תורתו, לא שאל אותו מי ההורים שלך, לא שאל אותו מאיפה אתה, לא שאל אותו מה החשבון בנק שלך, כלום לא שאל אותו. עליי, אתה החתן שלי. אני רוצה אותך לחתן. אמר לו, אני מוכן. בקיצור, מה שהיה שם, חתונה, הוא הזמין את כולם. אתם יודעים, האיש הנכבד הזה, כל אנשי העיר הגיעו שם. מי לא היה שם? תלמידי חכמים, יושבים על שולחנות מפוארים, חתונה מפוארת, ואבא אומר לבת שלו, תקשיבי, חתן כזה, אני לא אמצא לך בחיים דבר כזה. זה נראה לי מסירות נפש מעל הטבע. מה שאני ראיתי אצלו, לא צריך שום דבר לברר. ואז חתונה, חופה, קידושין, הכל היה מסודר יפה מאוד. טוב, אתם יודעים, יושבים לסעודה, ובזמנו היו מכבדים את החתן בדבר תורה נכבד. חתן שהוא תלמיד חכם, נותנים לו לדבר. ואז אומר האבא של הכלה, חתן, תגיד לנו משהו. אמר, מה אני אגיד? אמר, תגיד דבר תורה? אמר, אני לא יודע להגיד דברי תורה. לא יודע דברי תורה? לא? אז האבא כזה מדמיין לעצמו, הוא אומר, טוב, בטח יש פה נכבדים, יש פה רבנים גדולים, הוא בטח מתבייש. אז הוא נתן לכמה רבנים לדבר, ודיברו בשבח החופה וכולי, ולאחר הדיבורים שם, אמר האבא לחתן, כבודו יזמן, תעשה זימון. אמר לו, אני לא יודע לזמן. מה זה לזמן? הכלה מסתכלת על האבא, האבא על הכלה, והם עמומים קצת. אומר לו, טוב, אז ברכת המזון? אבל אני לא יודע לברך ברכת המזון. אתם יודעים איזו ההפתעה הזאת? זה באמת משהו לא נתפס. זה נורא נורא מפחיד, זה נורא מבהיל. מה זה, חתול בשק? מה זה, אנחנו לא יודעים מה לקחנו. בן אדם שקפץ מהגג בשביל אמן, הוא לא תלמיד חכם, הוא לא נראה ככה. אבא היה נבוך מאוד מהמקרה הזה. הוא אמר לביתו, הוא רומז לה בעיניים, אני לא יודע מה להגיד לך. אני ממש בהלם מזה, ואני מתנצל נורא, אני באמת לא יודע מה לומר. והיא מסתכלת ומתחילה, היא מנסה שלא לבכות, זה ערב הכלולות שלה. אז מה נעשה עם הנתונים? הלילה עבר של החופה, וכשהיא הגיעה הביתה היא התפרצה בבכי. אבא שלי היה בטוח שהוא מחתן אותי עם תלמיד חכם. ברכת המזון אתה לא יודע. אני לא יודעת מה... תראה, אני לא מאשימה אותך, אני לא כלום, אתה לא אשם. אתה רק הסכמת לאבא שלי. אבל הייתי בטוחה שאתה משהו אחר. ברכת המזון אתה לא יודע. דברי תורה לא אמרת בסדר, אבל ברכת המזון, אמר, מה אני אעשה? אני לא הבנתי למה אבא שלך לקח אותי, אני הסכמתי, כי כבר הגיע הזמן להתחתן. אבל בקיצור, חבר'ה, חודשיים. היא בוכה יום ולילה. עכשיו, אין עילה לגרש.
הוא ילד טוב, הוא בן אדם נהדר, כל מה שהיא מבקשת הוא עושה, הכל בהתלהבות. ככה מספר הזוהר בפרשת תרומה. בקיצור, אחרי חודשיים שהם נשואים והיא בוכה יום ולילה, ממש לא יודעת את נפשה מרוב צער. מה אני אעשה עם זה? מתפללת הקדוש ברוך הוא. איזה עוון אני צריכה לכפר? מה עשיתי לו בסדר שקיבלתי מתנה כזאת? בקיצור, מגיעים שני תלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסף ורבי אבא. יושבים ולומדים בבית המדרש, והאבא של הכלה מזהה אותם. הוא קולט שהם תלמידי חכמים ממה שהוא שומע שם, והוא החליט לשרת אותם, נאמנה. אמר להם, חבר'ה, אתם תלונו אצלי, אוכל אצלי, הוא היה עשיר, נכבד. הם אמרו לו, אנחנו ממש מודים לך, באמת באנו מרחוק, ואנחנו יושבים כאן ללמוד, ונודה לך על הטיפול המסור. בקיצור, הם ראו שהפנים שלו לא כתמול שלשום, זה לא אדם שמח ורגיל. אמרו לו, יש לך איזה צער, קרה פה משהו, הוא אמר, אני אשתף אתכם. תקשיבו, התחתנו עם איזה חתן, שחשבתי שהוא תלמיד חכם. היה מעשה שהוא קפץ ככה מלמעלה, ומיהר כל כך בשביל האמנים, וכל כך התלהבתי מהאישיות שלו. אמרתי, בטוח תלמיד חכם. הבן אדם לא ידע דברי תורה, לא ידע לזמן, לא ידע ברכת המזון. אמרנו, וואו, עם הארץ. והבת שלי מיוסרת מזה מאוד. אמרו לו רבי יוסף ורבי אבא, תביא אותו לפה, תביא את הזוג לפה. תביא אותה, תביא אותו, וגם אתה תשב איתנו. אנחנו רוצים לראות מה קורה פה. אמר לו, בוא, החכמים פה קוראים לך. בואי ביתי, החכמים פה רוצים לברך אתכם. וגם אני אשב איתכם. בקיצור, הם נמצאים שם בסיטואציה. מסתכלים אחד על השני ולומדים, ותוך כדי הם שואלים אותו כמה שאלות, מאיפה הגעת? הוא אמר, מבבל הגעתי. ואז הם אומרים לו, מה טבך? מה למדת? מה אתה עושה? הוא אומר, רבותיי, אפשר שאומר לכם דברי תורה? הם מסתכלים אחד על השני, אז הנה, הוא יודע לדבר דברי תורה. והכלה אומרת, אוי ואבוי, עכשיו יבזה אותנו, ויאמר את השטויות שהוא לא יודע להגיד. מה הוא יגיד? איזה דברי תורה יגיד? והאבא גם מסתכל ואומר, וואל, רק תשתוק, מה לדבר? איזה דברי תורה? מה אתה יודע לומר? אז הוא אמר להם, ברשות מוריי ורבותיי. איך שהוא אמר את המשפט הזה, בת קול יצאה ואמרה, ברשות שמיים. כולם נבהלו שם כהוגן והבינו, הנה יושב פה תלמיד חכם. ואמר דברים שלא שמעתן אוזן. אמר דברי תורה יפהפיים. ממש פתאום רואים איזה אור יוצא ממנו. בחור אלם חמודות. ושומעים אותו מדבר בהתלהבות, איזה יופי של דברי תורה. איזה מקסים הוא מדבר. ואז הם אמרו לו, תגיד לי, חודשיים, סתמת את הפה ולא דיברת, ועכשיו אנחנו מזהים שאתה כן תלמיד חכם. למה התחבאת חודשיים? הכלה כל כך התפעלה מחוכמתו, והיא נגבה את הדמעות שלה ככה טוב מהתרגשות, והיא הבינה שיש פה איזה אריה. אז הוא אמר להם, חבר'ה, תראו, אני הגעתי לארץ ישראל מבבל. הגעתי מאצל מוריי ורבותיי שבבבל, וראיתי שיש פה אריות ונמרים בתורה. אני ממש לא העזתי לפתוח את הפה, גזרתי על עצמי שתיקה חודשיים. אמרתי, אתה לא מדבר חודשיים. היום הסתיימו החודשיים. אז היום פתחתי את הפה, וקיבלתי רשות משמיים, כמו ששמעתם. אבל אני למדתי בבבל, ואני מבין שאני ציירתי אתכם על לא עוול בכפכם, אבל גם אני לא ידעתי שאני אתחתן בימים האלה. אתה קפצת עליי, אמרתי, כן, הגיע הזמן לי להתחתן, אז חתונה לא מסרבים, בטח לא של כלה כזאת היא מפוארת. ואני מכיוון שציירתי אתכם, אני מבקש, אם אתה יכול, חמי, לחדש את הסעודה של החופה. 7 ברכות לא צריך, יצאנו ידי חובה. אבל לחדש את הסעודה של החופה, והוא כל כך שמח עליו, ואמר, בוודאי שאני אחדש, ואז הביא את כל אנשי העיר לשמוח בשמחתם, וסיפר להם למה הם עושים חידוש לחופה, והיה שם משהו נפלא ביותר, חוויה מתקנת, מה שנקרא. אז זה סיפור שמספר רבי שמעון. כל הסיפורים בזוהר שמספר רבי שמעון, הם סיפורים על מסירות נפש. רבי עקיבא, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון, כל החכמים האלה, 3 הכוכבים של הימים הללו, כן? כל התלמידים שיצאו מהם אחר כך, זה המשך תורה שבעל פה, שמכוונים בשמה ישראל, אז באותיות שין מם עין של שמה, צריך לכוון
שמעון, מאיר, עקיבא. זה שלושת החכמים שעליהם מוסרים את הנפש. כשמוסרים את הנפש אומרים שמע ישראל בקול גדול. בקיצור, שם זה נמצא, המסירות נפש הזאת. זה רבי שמעון, וזה העומק של הדברים שהוא מלמד, להסתכל פנימה באמונה ובביטחון. ולכן באמת מי שמלא בביטחון, אז הוא לא פוחד לשמור שמיטה, כמו שכתוב בפרשה. הוא מבין שכשהקדוש ברוך הוא אומר, בציוויתי את ברכתי לכם, ועשה את עת התבואה לשלוש השנים, ודאי שזה יתקיים. אנחנו בעזרת השם היום משתדלים לסיים פרק כ"ב, ובשבוע הקודם דיברנו על חידת תלמידי רבי עקיבא, מה עניין הכבוד. אמרנו שבלי התורה של רבי עקיבא הם לא היו לא מכבדים אחד את השני, היו הורגים אחד את השני. היצר של הכבוד היה יצר שמטפס לשמיים בצורה נוראית. בכל אופן, מעלותיו של הענב. זה הנושא שמדבר עליו היום, הרמח"ל, תשימו לב למילים, והרי לקראת סוף פרק כ"ב. והרי נתבערו חלקי הענבה הראשיים, ופרטיהם ככל פרטי המינים המתרחבים והולכים, לפי הנושאים ולפי העיתים והמקומות, ישמע חכם ויוסף לקח. כלומר, אני לא יכול לפרט את הכל, אומר הרב, אני נותן לך כללים, ומהם תגזור, מהם תדע את הכל. הנה, זה ודאי, שהענבה מסירה מדרך האדם מכשולות רבים, ומקרבת אותו אל טובות רבות, כי הענב יחוש מעט על דברי העולם, ולא יקנא בהבליו. כלומר, מלבד הערך העצמי של הענבה, שהיא דבר גדול, היא מביאה ברכה גדולה לאדם. אדם ענב לא חשובים בעיניו כל הבלי העולם הזה. יש לו מעמד, אבל זה לא חשוב לו. יש לו כבוד, אבל זה לא מה שמנהל אותו. יש לו עושר, אין בעיה שהוא יהיה עשיר. אבל אז מה? עם העושר הוא משתמש לאחרים. עם הכבוד הוא מכבד אחרים. הוא לא משתמש בזה, זה לא מנהל אותו. אז מה? אז מה? אז מה? זה חוזר על עצמו המון. וממילא גם, הוא לא זקוק למקום של מלחמה. אין לו יצרים לכך כלל, מחמת ענוותנותו. לכן אתם מבינים למה פרק הענבה הוא בכ"ב. כי בפרק כ"ב לקראת סוף הספר, אתה מבין שהענבה היא אחרי הרבה שנים של עמל, זהירות, זריזות, נקיות, טהרה, פרישות, חסידות, עד שמגיעים לענבה. זה לא למתחילים, ענבה זה דבר יקר מאוד. ועוד, שחברת הענב נאה עד מאוד, ורוח הבריות נוחה ממנו. נעים מאוד להיות חבר שלו. אנשים אוהבים אותו, וטבעי הם אוהבים אותו. לא, הוא לא מחזיק מעצמו. לה מחזיק טיבותה לנפשה. לעומת זאת, להיות חבר של בעל גאווה, וואי, זה בלתי נסבל. קשה מאוד חברתו. הוא מרגיז, סליחה שאני אומר, ממש מגעיל את כולם. הוא רוצה להיות תמיד המסמר של הערב, הוא תמיד יספר על עצמו, הוא יבטל אותך וירים אותו, הוא חייב, כדי להרגיש בשמיים, חייב להוריד מישהו, הוא לא יכול לסבול. בהכרח לא יבוא לידי כעס ולא לידי מריבה, אלא הכל בהשקט, הכל במנוחה. אשרי מי שזוכה למידה זו. ענב הוא תמיד שמח, הוא לא מחזיק מעצמו. איזה פלא זה להיות אדם כזה. אני זוכר שכשלמדתי בזמנו במכון מאיר, אז בסעודה שלישית, הייתי מסיים את הסעודה השלישית קצת מוקדם במכון מאיר, ובורח לשיעור של הרב מרדכי אליהו, שהיה נמצא בבית הכנסת שליד מכון מאיר, עוד לא נבנה אפילו הבית כנסת שלו, היכל יעקב שאנחנו מכירים היום, אלא יש שם איזה זכות משה, ברכת משה, לא זוכר איך קראו לבית הכנסת, יש שם שני בתי כנסת ספרדיים, אחד מעל השני, הוא היה מדבר למעלה, בעליון. אז הוא היה מלמד בן איש חי. מישהו היה קורא, הוא היה מסביר, לאחר מכן תפילת ערבית, של מוצאי שבת, עושים הבדלה בבית הכנסת, החזן עושה הבדלה, ומיד אחרי זה מלווים את הרב הביתה. באותו ערב, אני זוכר, הייתי צריך לשאול אותו איזו שאלה דחופה, ונצמדתי אליו ככה מיד איך שיצאנו בבית הכנסת, תפסתי אותו מה שנקרא. אם אני נצמד אליו זה אומר שאני שואל,
ואז שאלתי כמה שאלות את הרב, כל כך הייתי מבסוט בחברתו, והרב, איזה אוויר עד ארץ ישראל מחכים. הוא היה כזה שמח במוצאי שבת, מספר סיפורים יפים, ואיזה חיוך מאיר פנים היה לו, אי אפשר לשכוח את זה. אז מאחריי עמד החבר שלי, והוא נותן לי מכה בכתף. תמיד כשנותנים מכה בכתף, זה כאילו תעביר שאלה לרב, גם אני רוצה לשאול. אז אמרתי לו, רגע, כי הוא באמצע לענות לי. והוא נותן לי עוד פעם מכה בכתף. לא מבין אותי. ואני אומר לו, רגע, רגע, הרב מדבר והוא נותן לי עוד פעם מכה בכתף. אז אני אומר לו, מה קרה? אז הוא אומר לי, היד שלך, היד שלי חיבקה את הרב אליהו. אתם מבינים שלא עושים דבר כזה, כן? אבל אני אומר לכם, זו הרגשה שהוא נתן, זה הסבא הכי טוב בעולם. מצאתי את עצמי, מחבק את הרב אליהו, הולך איתו, כאילו זה החבר שלי. זאת הרגשה שהוא נתן. הוא לא שונה ממך, הוא חלק מ... אי אפשר היה להסביר את זה. אני לא יודע מה להסביר. בטח אלה שלא העירו לי, חשבו שאני הבן שלו, חשבו שאני קרוב שלו, חשבו שאני מרשה לעצמי כי אני מקורב אליו מאוד. לא יודע, אתם לא יודעים כמה התביישתי מאותו רגע, אבל כך הרגשתי, שלא שמתי לב בכלל. פשוט רציתי לגבור את עצמי, אבל זה לא משנה. אז הבנתי למה הוא נתן לי. זו הייתה ענווה ממש מיוחדת, זה אי אפשר לתאר את זה, זה ממש אבא הכי טוב שיש. אשרי מי שזוכה למידה זו. הכעס במריבה הוא קשור לגאווה של האדם. אני מבין שלפעמים בן אדם מתחכך עם מישהו, הוא רב עם מישהו, אבל הכעס, הרתיחה, למה? למה? כי אתה, איך אתה מעז לעשות את זה לי? לי. הנושא זה אני. בגלל שאני הוא מאוד מאוד מרכזי. אז אני לא יכול לסבול שסותרים את דעתי, ולכן אני מתפרץ, ואני כל כך כועס באמצע מריבה. איך אתה מעז לעשות לי דבר כזה? לכן אני כועס. ואז מתפתחת מזה מריבה שלמה. פעם בבית הכנסת היה אדם אחד, התפלל בראש השנה, ביום הכיפורים, נכון, שם אומרים כמה אנחנו עפר ואפר וכולי, ממש ענווה. אחר כך הוא רצה עלייה לתורה, והגבאי סירב לו ואמר לו, לא, אני מעלה מישהו אחר. הוא נזף קשות בגבאי. למה אתה לא נותן לי עלייה? אתה בכלל יודע מי אני? העיר לו הרב בעדינות, הרב אומר לו, רק עכשיו אמרנו מי אני, עפר ואפר, רימה ותולע, מי אני? אמר, תראה, לעומת הקדוש ברוך הוא אני עפר ואפר, אבל לא ליד האידיוט הזה, שככה מבזה אותי, לא נתן לי עלייה כמו שאני רוצה. וזה מעניין התשובה הזאת, נכון? זה, איזה ענווה אנחנו מדברים. הגמרא במסכת חולין, בדף פ"ט, מדברת על התשובה שנתן אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, אנוכי עפר ואפר, נכון? ומשה ואהרון, גם הם היו ענבים, והם אמרו, ואנחנו מה? כי תלינו עלינו. אומרים חז"ל, שדברי משה היו גדולים יותר בענווה מאברהם אבינו. למה? הרב צבי יהודה אמר, עפר ואפר זה עוד משהו, אבל ואנחנו מה? מה זה שום דבר? ויש שהסבירו אחרת. אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ואנוכי עפר ואפר. אבל משה רבנו אמר, לעם ואנחנו מה? מה יותר גדול, מה שאומרים לקדוש ברוך הוא או לעם? זה יותר ענווה כלפי העם. כלומר, לא מספיק להיות ענב כלפי הקדוש ברוך הוא, יש להיות ענב כלפי הבריות. אומר הרמח"ל, וכבר אמרו זיכרונם לברכה, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה ענווה עקב לסולייתה, כי כל החוכמה כולה לא יערכנה, וזה ברור. כלומר, לחוכמה יש עטרה. איך קוראים לעטרה של החוכמה? איך קוראים לכתר הזה של החוכמה? קוראים לו יראה. ראשית חוכמה, בראש של החוכמה, יראת השם, ראשית. אז הכתר נקרא יראה, ולענווה יש סוליה. איך קוראים לסוליה של הענווה? קוראים לה יראה. מה שעשתה החוכמה העטרה לראשה, עשתה הענווה שנמצאת הרבה למעלה, עקב לסולייתה. הראש של החוכמה זה העקב של הענווה.
בקיצור, אז יש חוכמה, יש יראה, יש ענווה. וזה למדים מפסוקים. כי כתוב ראשית חוכמה, יראת השם. יראת השם היא ראש כל החוכמות. וכתוב, עקב ענווה, יראת השם. העקב של הענווה זה יראת השם. בקיצור, יוצא שהענווה היא מעל יראת השם ומעל כולם. מכאן אתה למד כמה גדולה הענווה. כי כמה שהאדם חכם, זה פחות מענווה, וגם פחות מיראה. הענווה היא שיא החוכמה. להיות ענב, אין הכוונה שהאדם מסכן. זה הנושא של השיעור שלנו. האם ענב שווה מסכן? להיות ענב זו חוכמה גדולה מאוד. לאו דווקא חוכמה כמו שאנחנו מכירים במובן פורמלי, מתמטיקה, פיזיקה, ולעומת זאת גם ש"ס ופוסקים. זה גם סוג של חוכמה, נכון? אלא במובן שנזכר ברמב"ם, תראו מה הוא כותב, הוא כותב שלאדם יש בחירה חופשית. יש דברים שהקדוש ברוך הוא קובע, ויש שהאדם מחליט. האדם מחליט אם יהיה צדיק או רשע. אבל לכאורה זה קשה, כי כתוב בגמרא שהמלאך, יש גמרא במסכת נידה, דף ט"ז, כתוב שם שהמלאך הממונה על הלידה, מראה את טיפת הזרע לקדוש ברוך הוא, והוא מחליט אם הוא יהיה גדול או קטן, עשיר או עני, חכם או טיפש. וזו סתירה, שהרי אם הוא טיפש, איך הוא יהיה צדיק? נכון? אז הוא אומר, כי כל החוכמה כולה לא יערכנה, וזה ברור. ככה סיים הרמח"ל פה. הוא אומר, כיצד החוכמה לא יערכנה? הרי איננו יודעים מתמטיקה וגם לא גמרא, אבל חוכמת הטוב שווה הרבה יותר. אומר הרמב"ם, תראו מה הוא כותב בהלכות תשובה, אל יעבור במחשבתך. דבר זה שאומרים טיפשי אומות העולם, ורוב גולמי בני ישראל. יש כמה גלמים שסגנון המחשבה שלהם הוא כזה רדוד, ועם הארץ, שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם בתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אל תחשוב ככה. אין הדבר כן. אלא כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבנו, או רשע כירבעם, או חכם או שחל, או רחמן או אכזרי, או כלאי או שועה. כלאי זה קמצן, ושועה זה נדיב. וכן שאר כל הדעות. מה פירוש המילה דעות ברמב"ם? מידות. יש, אחד מנושאי הכלים של הרמב"ם נקרא הגאות מימוניות. רבנו וידל דה טולוסה, ככה השם שלו. הוא אומר תימה, אני ממש תמה על מה שכותב הרמב"ם, זה בפירוש אמר בפרק כל היד, הגמרא שהבאנו במסכת נידה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה זה הכל בידי שמיים? הכל זה לרבות גיבור, עני, עשיר, חכם וכולי, אז זו סתירה. איך מתרץ בעל הגאות מימוניות? ואולי יש חילוק בין שחל לטיפש, ככה הוא כותב. מה ההבדל ביניהם? שחל, אתה מחליט. טיפש, הקדוש ברוך הוא מחליט. כלומר, הוא נתן לך פחות נתונים. אבל מה לעשות עם הנתונים זה אתה מחליט. יכול להיות שאדם שנגזר עליו להיות טיפש, אם הוא יתאמץ מאוד, אז הוא יפרוץ את הסכר הזה. כלומר, מה שהקדוש ברוך הוא גזר עליו להיות טיפש זה כדי לעמוד בניסיון, האם אתה תבצע ניתוח אוברול כללי לאישיות שלך, ואתה תפרוץ את הטיפשות הזאת כדי לגלות את החוכמה התמונה בפנים. כי חוכמה זה דבר שנמצא בעולם ואפשר להשיג אותו. אתה טיפש, אז תלמד יותר. מה שאדם משיג בקלות, אתה תשיג קצת יותר קשה, לא נורא. אבל שחל זה אתה בוחר שלא להשתמש בנתונים שלך. אתה אומר, אני אבוד, אני מיואש, אני טיפש וגם נגמר הסיפור, אז אתה לא עושה עם זה כלום. במקום לעמוד בניסיון, אתה מחליט שאתה כלום, וזה נקרא שחל. הוא מחליט לנצל את טיפשותו לרעה. מה ההבדל? אומר הרב ככה, ומה שכתוב חכם או כסיל, שמא יש לומר לעניין יראת שמיים. אתה טיפש ביראת שמיים, אומר הרב. אולי אתה חכם במתמטיקה ובגמרא, אבל ביראת שמיים החלטת בזה לא ללמוד,
ובזה אומר הרמב"ם, אתה טיפש. חכם בגמרא זה כישרון אלוהי, אבל חכם ביראת שמיים זה אתה. להבין את הגמרא זה הקדוש ברוך הוא נתן מתנה, אתה כונן לאדם דעת. אבל להבין מידות ביראת שמיים זה בחירה שלך. ואז מביא הרב דבר נפלא. ובמגדל אינזיג שהיה. מה זה המגדל הזה? תרץ למורי רבנו דפירוש לאחוז בחוכמה ובסכלות, הנזכר בספר קהלת, אתה מחליט אם להתנהג כחכם או טיפש. מי זה מורי? מורי הכוונה המהר"ם מרוטנבורג, שהיה במגדל, שכלא אותו שם המלך רודולף, יימח שמו וזכרו, בדרכו לעלות לארץ. שם אותו שם במגדל, וכלא אותו על לא עוול בכפיו. ומה שפירש כל היד, בפרק כל היד מסכת נידה, היינו לעשות לו לב חכם או טיפש, עד כאן. מה הכוונה? לב זה דבר מולד. אתה נולד עם תכונות מסוימות, לב הכוונה רגישות, רחמנות וכו', אבל אחר כך יש לך בחירה חופשית, מה אתה עושה עם עצמך? נגיד, האדם שהוא רחמן יכול לרחם על אויבים, השם ישמור. מה אתה עושה עם הנתונים האלה? תבחר ללמוד תורה, לכוון דרכיך, ואת הרחמנות הזאת לכוון לאחים שלך, לא לאויבים שלך. מה אתה עושה עם החוכמה? נותן ממנה לאחרים? איזה אחרים? אויבים או אוהבים? לקרובים שלך, לאלה שזקוקים באמת. והם האחים שלך, להם תעניק חוכמה. מה, אתה נותן את חוכמת ה- הכנת הפצצות שלך לאויב? זה אוי ואבוי. בקיצור, הבחירה החופשית זה מה לעשות עם הנתונים. יש אדם שנולד חכם, אבל בחייו מתנהג שלא כראוי. כמו ירבעם בן נבט, זוכרים בשיעור הקודם. ירבעם בן נבט, חז"ל אומרים, שהוא היה מבייש את כל החכמים מרוב חוכמה. הוא היה אדם עוצמתי כל כך, שכל חכמי ישראל היו כעשב השדה בפניו. כלומר, זה ראש חכמי ישראל, תחשבו על זה. אנחנו חושבים ירבעם בן נבט איזה רשע מרושע, איזה עבריין מהרחוב, ממש לא. תארו לכם איזה רב גדול, איזה הרב עובדיה כזה, איזה אדם ענק בתורה, והוא מרשיע. ירבעם בן נבט זה חכם גדול שהרשיע. הכבוד העביר אותו על דעתו. זה נורא ואיום. הגאווה כיסתה לו את עיניו. אז הוא התחיל להשתתות. וייתכן להפך. אדם עושה עצמו חכם. במה? במובן המוסרי. וכן, במובן הרוחני, שכלי. הקדוש ברוך הוא בראו בלתי מוכשר. ובמאמציו התעלה להיות תלמיד חכם. זה מה שתרץ המהר"ם מרוטנבורג, הפירוש, לאחוז בחוכמה או בסכלות. היינו מה שבהחלטתנו ובמאמצינו. ומה שפירש בפרק כל היד, היינו לעשות לו לב חכם או טיפש, זה מלידה מה שהשם עשה לו. אבל לאחוז זה מה שהוא מחליט. אז שני תירוצים. התירוץ של המהר"ם שיש תכונה מולדת ויש תכונה רצונית. אפשר לשנות משהו מלידה לטוב או למוטב. אל תתייחס למה שנבראת איתו, אתה תיקח כיוון, ועם הבחירה החופשית שלך, אתה יכול לשבור קירות. כמו שהיה עם הרמב"ם. שאבא שלו היה בטוח שלא יצא מזה חכם, הוא רצה שהוא יהיה נגר. והרמב"ם התפלל ובכה ופרץ את השמיים בשערי הדמעות שלו, ונהיה הרמב"ם. זאת אומרת, בתחילת הדרך, זה לא היה כזה פשוט. ואבא שלו היה דיין, רבי מימון. כאילו, זה לא שהוא לא האמין בו, אבל אתה יודע, לפעמים אתה רואה, לפי הנתונים, זה כנראה לא שייך. אז הוא יושב וילמד, אבל הרמב"ם פרץ את זה, כי הרצון הפנימי היה כל כך עמוק. וגם מה שאבא שלו לא הצליח לזהות, זיהה הרמב"ם בעצמו על ידי תפילותיו. ויום אחד נפתח לו הלב. זה סיפור מאוד יפה כדי לומר לנו, אל ייאוש. פתיחת הלב זה תפילות של אמא. פעם נפגשו שני תלמידים שלמדו יחד באותו בית ספר. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אני יצאתי עובד אדמה, אתה יצאת תלמיד חכם. מה ההבדל בינינו? שנינו גדלנו אצל אותו רב.
אומר, אני אגיד לך את האמת, ההבדל בינינו זה התהילים של אמא שלי. אם תפתח את התהילים של אמא שלי ושל אמא שלך, תגלה את ההבדל. התהילים של אמא שלי רטוב, רטוב, כמה היא בכתה עליי. זה ההבדל. זה לא קשור אליי ואליך. יכול להיות שבנתונים שלך אתה הרבה יותר ממני. אבל את הדמעות של אמא שלי אני לא יכול לשכוח. חלוקה בין חוכמה וכל מיני נושאים, לעומת חוכמה של יראת שמיים. אם כן, יש שני סוגי חוכמה. יש חוכמה כמו מתמטיקה, כן? או להבדיל למדן בתורה. ויש חוכמה במובן הפשוט. אתה עושה שטויות ועבירות, או אתה טיפש. אז אתה טיפש. אבל אם אתה מתנהג טוב, אתה חכם. חכם במובן של התנהגות מוסרית, כמו שאצל הרמב"ם הלכות דעות, חכם, הכוונה מידות. חכם וצדיק זה מקביל. זה לא חייב ללכת יחד. כשם שיכול להיות אדם מלא בגמרא, ולהתנהג בגאווה וטיפשות, לא עלינו, כך יכול להיות אדם שהוא דל בידיעותיו, אבל הוא חכם, מתנהג בחוכמה, כמו בספר קהלת, החוכמה והסכלות. אין הכוונה שם ללמדנות תלמודית, החוכמה, כן? שהרי ספר קהלת הוא ספר כלל עולמי, אלא במובן שלא להיות טיפש. אם אדם הוא עני או עשיר, על זה אין מי שחולק שהשם הוא זה שמחליט. פרנסה, השם מפרנס. זה לא קשור אליך. יש אדם שמשתדל מאוד, תהיה לו פרנסה, אז אולי הוא לא יהיה עני, אבל הוא לא עשיר כמו החברים שלו. כי זה נגזר, כי זה מלמעלה. לא כולם זוכים. לרמב"ם היה אח מאוד עשיר, רבי דוד, שטבעה ספינתו עם כל רכושו, ונשאר אביון. אמנם במסכת נידה אמרו, מה יעשה אדם ויתעשר? דף עין. כתוב שם, יעסוק בסחורה. מקשים החכמים שם ואומרים, יש שעסקו בסחורה ולא נהיו עשירים, התפללו, שהתפללו. נו, אז נתפלל בלבד, תכף ומיד. לא, אומרת הגמרא, לא סגי ולא זה ולא זה לא מספיק. כלומר, צריך את שניהם. השם מחליט שהאדם יהיה עשיר, והאדם יכול להחטיא את זה בגלל שהוא לא יתאמץ מספיק. חיי בנה ומזונה, כלומר חיים בנים ומזונה הכוונה פרנסה, לא בזכות טליה מילתא, אלא במזלה טליה מילתא. זה לא תלוי בזכויות שלך, זה תלוי במזל שלך. חיים, בנים, פרנסה. כמה ילדים יהיו לך, כך וכך? מזל, מזל. לפי המזל נקבע שיהיה לך כך וכך ילדים. כמה כסף יהיה לך? מזל. בנה, חיי, מזונה. כמה אתה תחיה, אורך ימים שלך? מזל. אומרים מזל טוב כשנולדת, שיהיו לך חיים ארוכים, אבל אף אחד לא יודע כמה באמת זה יהיה, נכון? אנחנו רק מתפללים על זה. וזה הרבה פעמים תלוי במאמץ כזה. אנחנו עכשיו מתפללים על חייל, נתן בן רינה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, שנפצע אתמול, וזקוק לרחמי שמיים, והתפילות שלנו בעזרת השם יעזרו, ואנחנו בעזרת השם נזכה לשמוח איתו, בעזרת השם, ולראות אותו יחד איתנו בעזרת השם. חיים, בנים ופרנסה לא תלויים בהשתדלות, אלא ברצון השם. הוא מחליט. וגם בכל זה צריך השתדלות ותפילה. ואם זה ביד השם, בריבונו של עולם. כמה, ואם יהיה לך בכלל, כל זה היה כדי להסביר את המשפט, כי כל החוכמה כולה לא יערכנה. על איזה חוכמה מדובר כאן? הרי הענווה היא לא חוכמה. לכן מחדש הרמח"ל ואומר, כן, ענווה היא כן חוכמה, והיא חוכמה גדולה. היא חוכמה יותר ממה שאנחנו רגילים. חוכמה שאנחנו רגילים אליה, זו חוכמה שתופסים. מישהו מסביר לך, ואתה לומד ומבין. ענווה זה מעבר לזה. וגם יראת שמיים היא חוכמה גדולה. לא חוכמה במובן אמרנו של מתמטיקה וגמרא, אלא חוכמת חיים. לראות את הדברים בצורה נכונה. יראת שמיים היא חוכמה. הן, יראת השם היא חוכמה. כך כתוב בספר איוב. או ראשית חוכמה, יראת השם. זאת אומרת, זה מדע.
זו החוכמה של ספר מסילת ישרים. אבל יש מדרגות בספר מסילת ישרים, וגם ענווה היא חוכמה גדולה. כל החוכמה כולה לא יערכנה. אתם יודעים שנפוליאון, לדוגמה, הוא היה גדול, מצביא גדול, הוא היה מצביא מבריק. הוא יצא למלחמות, וכבש מרחבים עצומים שאני לא יודע כמה לפניו היו כאלה. היה אריה. אלא רק דבר אחד הייתה הבעיה שלו, שזה היה כל הבעיה שלו, הוא היה בעל גאווה שאין דברים כאלה. הוא לא רצה לשמוע לאיש, וכך העמיד אסון על צרפת. כלומר, הוא היה באמת גאון צבאי עולמי, אבל הגאווה קברה אותו. אז באמת הוא גאון? לא. הוא טיפש. הוא טיפש אמיתי, לא סתם טיפש. כאילו, חכם טיפש. כאילו חכם, גאון, מבריק בעצות שהיו לו בענייני הקרב, אבל טיפש, הוא לא מקשיב. אתם מבינים, יש טיפשות של חכמים. במסכת עירובין יש הדרכות בעניין לימוד תורה, כתוב שם, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא. אז חז"ל אומרים, לא תמצא את התורה בבעלי גאווה ובגסי הרוח. שמה לא תמצא תורה. אומר המהרש"א, זו גאווה מיוחדת של תלמידי חכמים. מה פירוש לא תמצאנה אצל גסי הרוח? ואם יש עם הארץ שהוא עניו, שם כן תמצא אותה? זה שאדם צריך לשאוף להיות תלמיד חכם, אין מה לדבר. אבל יש גאווה של תלמידי חכמים, שהוא חושב שבגלל שהוא תלמיד חכם, אז הוא לא צריך שיהיה לו רב. אז הוא לא יודע להתבטל. אז הוא חושב שהוא שווה. הוא מסתכל עליך ומחייך חיוך של, אין לך הרבה מה להוסיף לי. תתרחק ממני, אתה לא... זה נורא ואיום. אבל גאווה מפילה את כולם. הרי אני בעצמי תלמיד חכם, אז בשביל מה אני צריך רב? זה לא נכון. גם אם אתה תלמיד חכם, אתה צריך רב, תלמיד חכם גדול יותר, וכן הלאה. פעם שאל תלמיד את רבנו הרב צבי יהודה, הרב הוא רבנו, ורבנו, מי הוא רבו? אז הוא אמר, אני מתייעץ עם אבא הרב זצ"ל, הוא רבי. מה זה זה? מה זה אני מתייעץ עם הרב זצ"ל? הוא נפטר. איך הוא הרב שלך? זה קשרי נשמות, רבותיי. הרב אבינר היה מספר לפעמים, היינו מתייעצים עם הרב צבי יהודה, ושואלים אותו שאלות והוא לא היה עונה, כי הוא היה עניו, לא תמיד הוא ענה, אחרי זמן רב הוא היה עונה. שאלו אותו, למה הרב לא השיב עד עכשיו? אז הוא אמר, שאלתי את אבא ז"ל. זה קשרי נשמות. אני לא מבין את המשפט שאמרתי, כן? לא יודע מה פירוש. שאלתי את אבא ז"ל. איך שואלים את אבא ז"ל? איך מתייעצים איתו? פלא פלאים. חלק מהענווה זה לשמוע דברים עד הסוף. התוודעתי לסיפור כזה בשבוע שעבר. ב... בימים שאחרי השואה, בחור מבני ברק הלך פה בארץ ישראל, והסתכל בלוח מודעות, וראה בחור שהוא חולה במחלה הנוראה, והוא זקוק להשתלת מח עצם. אז הוא מסתכל ורואה את הפרטים, ונורא נורא התרגש, חודשים מחפשים תורם ואין. אז הוא אמר, אולי אני אעשה בדיקות? אולי לא סתם עברתי כאן. הלך לרופא המטפל שהיה כתוב שם, אמר לרופא, דוקטור, אפשר לעשות בדיקות בקשר לבחור, נקרא לו אילן לצורך העניין, בקשר לבחור אילן שזקוק להשתלת מח עצם. אמר לו הרופא, תקשיב, הם מחפשים חודשים, אולי באמת אתה תעזור. עשו בדיקות, תוך כמה ימים הגיעה תשובה, חיובי, איזה יופי, אתה ראוי. אתם לא יודעים באיזה שמחה עטפה אותו. הבחור שלנו שרוצה לתרום מח עצם, אמר לרופא, איך אפשר לפגוש את אילן? אז הוא אמר לו, הוא יבוא מחר כאן ב10, אתה תפגוש אותו. והם נפגשו. בחור החרדי, שרוצה לתרום את המח עצם, נפגש עם אילן, בחור לגמרי לא קשור. מה אני אגיד לכם? להגיד חילוני, אני לא יודע אם זה נכון. אבל לגמרי לא קשור לתורה. מסתכלים אחד על השני ואתם לא יודעים איזה חיבוק גדול היה ביניהם, כאילו נפרדו כל המחיצות. מה, אתה תשתיל לי מח עצם? מה, אתה תתרום לי? איזה יופי, דיברו על ועל עד איזה קבוצת כדורגל אתה אוהד, לא משנה. בקיצור, חיבור מדהים ביניהם. ואז הבחור שצריך לתרום,
אמר, אני אלך לספר לאבא שלי. חזר הביתה, אמר לאבא שלו, אבא, אל תשאל. עברתי ברחוב, ראיתי השתלת מח עצם, איזה בחור שזקוק, ואמרת, אני אבדוק, עשיתי בדיקות, אני מתאים לו, אבא. אמר לו, אבא, וואו, מה זה, המציל נפש אחד מישראל, כאילו הציל עולם מלא. איזה זכות נקרתה בדרכך, איזה יופי. פיקוח נפש, מה, ממש מצווה דאורייתא הכי חשובה שיש. אומר לו, אבא, תגיד לי, מי זה הילד? אמר לו, קוראים לו אילן. מי זה אבא שלו? אמר לו את השם. מה השם משפחה? אמר את השם משפחה. אתם לא מבינים איך אבא התעלף. כשהוא קם מהעילפון, אומר לו הילד, אבא, מה לא היה בסדר? מה לא אמרתי טוב? אומר לו, תקשיב, אני אף פעם לא התערבתי לך בחיים. אבל לבחור הזה אתה לא תורם, על גופתי המתה אתה תיתן לו משהו. בשום אופן אתה לא תתרום לו. אמר לו, אבא, לא אמרת לי עכשיו מציל נפש מישראל? לא אמרת לי פיקוח נפש? לא שמחת יחד איתי? מה קרה, אבא? מה לא בסדר? לבחור הזה אתה לא תורם ואני לא יכול להסביר לך. אתה לא תורם, על גופתי המתה. תקשיב לי וזהו. הוא הביא את הרב של אבא. הוא לא ויתר הילד. הוא הבטיח לו, אבא, הבטחתי לו. אבא שלו קוראים לו, הרב של האבא קוראים לו הרב צ'ולק. הרב צ'ולק מבני ברק, פוגש את האבא, תוך כמה שניות הוא היה שם, הוא גר מאוד קרוב. אומר לו, מה הבעיה? למה שלא יתרום? אומר לו, כבוד הרב, אני מכבד אותך מאוד, אבל עד כאן. אני לא אגיד לך לצאת אם אתה תמשיך לדבר איתי, אני אצא מהבית. אני לא מוכן לשמוע שום דבר. שום דבר. לזה לא תורמים. והרב התחיל להסביר לו, אבל בוא אני אסביר לך על פיקוח נפש. איך שהוא המשיך, הוא יצא מהבית האבא. הוא לא הסכים להמשיך לשמוע. הרב אומר לילד, תקשיב, מדובר פה כנראה על איזה סוד שאבא שלך מחביא, חייבים לפתוח לו את הלב. הוא אומר, אתה מכיר את אבא שלי, הוא ניצול שואה, הוא אדם מאוד מאוד סגור, הוא לא מספר שום דבר שקשור לזה. והוא, לא יודע, הוא אומר משהו ואנחנו צריכים להבין למה הוא מתכוון. מי יודע איזה סיפור יש לו בראש. בקיצור, רק כשהוא שותה טיפה והוא מתבשם, אפשר לפתוח לו. לפלוח, טיפה הוא פותח את הלב. אומר לו, יופי, ליל הסדר מתקרב, אל תשקו אותו ביין תירוש, אלא ביין בראש. בקיצור, הבנתם, אחרי 4 כוסות הוא יהיה קצת מבוסם, אולי נפתח לו את הרב, אתה תגיע בסוף ליל הסדר? אמר לו, בעזרת השם, אני גר פה קרוב, מה הבעיה? אני אסיים אצלי, אני אבוא אצלו, אצלכם. וככה היה. ליל הסדר, חצות הלילה, הרב דופק בדלת. ואבא היה מבוסם היטב. או, כבוד הרב, מה זכיתי שהרב בא אלינו. הרב, אני ממש מתנצל שהייתי צריך לצאת ככה מהבית, זה היה ממש בושת פנים, אני לא יודע מה, אבל אני רוצה להסביר לרב למה יצאתי מהבית, אני אספר לרב את הסיפור. פעם ראשונה שאבא מספר סיפור על השואה, כולם התאספו שם, אנשי הבית וכולי, כל הקרובים שהיו שם, לשמוע סיפור של האבא הזה מהשואה. הוא אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע, אני ניצול שואה. אני הייתי במחנה עבודה בפולין. ושם עבדנו קשה, את הנשמה הוצאנו. ובערב שאנחנו חוזרים ורוצים לאכול משהו, שום דבר, כבוד הרב, הנאצים הרעיבו אותנו, לא נתנו לנו לאכול. וצריך כוח למחר. היה לי בן שנולד לי שם, ואת הבן שמנו בצריף למעלה, בגג מעל הקרשים של הצריף. ובלילה היינו מורידים את הילד. אם הנאצים היו מזהים את הילד, היו הורגים אותו. כי פה יש רק אנשים מבוגרים לעבודה. את הילד היינו מחביאים למעלה, בלילה כשהנאצים היו הולכים לישון, היינו מקפיצים את הבן לחדר האוכל שם, לגנוב מהמחסנים קצת גזר, קצת תפוחי אדמה, שיהיה מה לאכול. זה הצלת נפשות בשבילנו. והילד היה מיד עולה לגג, הנאצים לא ידעו על הימצאו בכלל. הקאפו של המחנה היה יהודי, קאפו זה שוטר יהודי, שהנאצים ממנים אותו כדי שיתאכזר אלינו, ויקח ממנו כל הסודות, והוא ישגיח עלינו. הקאפו הזה היה מכין את הפצצות לנאצים. מי זה היה הקאפו? אבא של אילן הזה. אז הוא היה ככה אכזרי, בגלל שהנאצים לימדו אותו להיות אכזרי ליהודי. היינו פוחדים ממנו מאוד. והנה ערב אחד הוא מגיע לצריף עם מקל, מלווה בשתי שוטרים נאצים. כי הם היו מכבדים אותו מאוד, כי הוא ידע להכין פצצות. אז נתנו לו 2 שומרי ראש נאצים.
והוא מגיע עם מקל ומתחיל לתת מכות בקיר, עד שנתן מכות בתקרה עם המקל, הקרשים שם נפתחו והבן שלי נפל למטה, מהתקרה. והוא תפס את הבן שלי, עיקם לו את היד לאחור, נראה לי שהוא שבר אותה, והוציא אותו החוצה מהזה ואמר, מנוול אותך שחיפשנו. כלומר, הנאצים ידעו שיש ילד קטן במחנה, כי הם ראו שגונבים כל יום, ורק ילד קטן יכול לגנוב שם מהמטבח, זה לא מישהו גדול. אז הם ידעו שיש ילד קטן, הם לא פראיירים. ולכן הוא הוציא את הבן שלי ושמעתי שתי יריות שפילחו לי את הלב עד היום. ומאז לא ראיתי את הבן שלי. נראה לך שאני אתן לבן שלי לתרום? אני אתן לבן שלי לתרום לבן שלו? נראה לך? כולם שם בחור בלב כואב וכבד. היה ליל סדר לא פשוט. אבל הרב, אחרי שגמר לבכות, התעשת. ואמר לו, תגיד לי, אחרי הכל, למה הבן שלו אשם? אתה יודע מה השיקולים שלו, אתה יודע מה הנאצים עשו לו כדי שהוא יתנהג כמו שהתנהג. מה הבן שלו קשור? אני הייתי יורה בתרח, אבל אברהם אבינו מה קשור? אברהם גם יצא מתרח. אולי הבן שלו זה משהו אחר. איך אנחנו יודעים? תקשיב, זאת מצווה ענקית פיקוח נפש. הרב ישב עליו עד אור הבוקר ושכנע אותו שהוא חייב להיפרד מהסיפור הזה, למרות שהסיפור הזה הוא כואב וחונק את הלב. וככה היה. המשפחות נפגשו, הילדים, המשתיל והמושתל, נפגשים ומתחבקים ביניהם, והאבות קשה להם ליישר מבט. והקאפו הזה אומר לאבא של המשתיל, שנים אני רוצה להסביר לך מה קרה שם, שנים רציתי לדבר איתך, אתה לא יודע כמה חיפשתי אותך, אני יודע מה אתה חושב עליי, ועל הסיפור הוא אחר לגמרי. בסוף הוא ישב להקשיב, הוא אומר לו, אתה זוכר שאני נכנסתי לצריף? ככה הקאפו מסביר. אתה זוכר שאני נכנסתי לצריף? ואני לקחתי את הבן שלך שם אחרי שהוא נפל מהתקרה, ואנחנו יצאנו החוצה ושמעת שתי יריות, שמן הסתם חשבת שהרגתי את הבן שלך. לא יכולתי להרוג אותו. הנאצים אמרו לי להרוג אותו כדי לא להרוג אתכם. אז מה העדפתי לעשות? לקחת את הבן שלך, לירות בו כדי שלא להרוג אתכם. אבל ברגע האחרון לא יכולתי להרוג אותו, הוא היה כזה צדיק ומתוק. לא יכולתי לעשות את זה. שתי היריות ששמעת, זה הרגתי את שתי הנאצים שהיו לידי. אותם הרגתי. וראיתי איזה עיקר פולני בסביבה ואמרתי לו, קח את הילד הזה, תשים אותו באיזה מנזר, שם הנאצים ודאי לא יחפשו אותו. תציל אותו, קח אותו. והעיקר הפולני לקח את הבן שלך, ואני לא הרגתי אותו, שתדע, אני את הנאצים הרגתי. ראש המחנה הנאצי הבין שאני הרגתי את שתי הנאצים, למרות שהחבאתי אותם. להרוג אותי הם לא יכלו כי אני מכין להם פצצות. אבל הם נתנו לי כאלה מכות שלהוליד אני לא יכול יותר. אז אני מודיע לך שלי אין ילדים בכלל. אחרי המלחמה הלכתי לקחת את הבן שלך מהמנזר וקיבלתי אותו חי. וגידלתי אותו וטיפחתי אותו והבאתי אותו פה לארץ. וזה הבן שלך, אילן. זה שלך, זה לא שלי. אז אח משתיל לאח מח עצם. אם שומעים עד הסוף, זה חזק מאוד. אתה כבר בנית לעצמך תזה, אתה בטוח שאתה צודק. וללמד זכות זה פירושו לבטל את עצמך. זה להיות ענב. יש אולי סיפור אחר ממה שאתה חושב. תראו, אולי זה סיפור אחד למיליון שיש דברים כאלה, אבל זה סיפור אמיתי. אז נפגשו שני אחים, מעניין למה הוא יצא מתאים לבדיקות, אח שלו. בקיצור, זה לא הבן שלי, זה הבן שלך. רק מחכים עד הסוף טיפה, ופתאום הכל נפתח. אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יראינו מתורתו נפלאות, ונזכה לפרק כ"ג בשבוע הבא. בעניין דרכי קניית הענווה בעזרת השם. חזקו וימצאו בשורות טובות לכולם, רק נגיד מי שברך ברשותכם לחיילים, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם משברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם יצחק ויעקב. משה ואהרון דוד ושלמה יברך את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו מן הלבנון ועד בידו המצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויצל את חי אלינו מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם,
יעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון וקוים ימים כתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. ורפואה שלמה לנתן בן רינה הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו ברחמים אין ערפנה לו אין ערפנה לו יגזור עליו גזרות טובות במהרה ברמה חברה ומשסה גידיו וכל פצועי וחולי עמו ישראל וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזקו ואמצו להתראות לכולם בשורות טובות. כל טוב. יישר כוח, רק יישר בהמה. כוח. כל טוב להתראות להתראות.